טוב, אני צילמתי עכשיו את הפאנצ'ר שיש לנו. אני רוצה להזכיר לכם שהיה לנו כבר פאנצ'ר אחרי שנתקעו בנו ואיתי סטה על צד השני של הדרך. הגלגל הראשון פוצץ לגמרי. הבנים החליפו לגלגל חילופי שלרוע המזל, כמו שאתם רואים, אין לו אוויר לגמרי. לגלגל החילופי אין אוויר. הנה אתם רואים? דרך קרה שנתקענו, הבנים עצבנים. לחנית קר. לי קר מאוד, אני סובלת, יורד עלינו גשם. אין לנו גלגל, אף אחד לא רוצה לעזור לנו. קראנו פה לאנשים והם אמרו לנו שלום והמשיכו לנסוע, לא נחמדים פה. כן, ממש לא נחמדים. למדנו כמה מילים בספרדית, הדס, איזה מילים? תן גאונה אבריה ורועדה זה גלגל. כן, כן, למדנו, אבל אנשים לא עזרו לנו. תצלמי, אני מניחה, אני רוצה שתצלמי את הבנים, שיראו כמה הם עובדים קשה להחליף לנו את הגלגל. פעם שנייה. הנה סגי עצבני, תכף תראו את סגי עצבני. כן. תופס אותה? כן, תמשוך. מה אני סובב אותה? אני אשבור אותה. לא, תשתחרר. סגי, מה העניינים? אתה יודע, הסרט לוקח את כל המקום של המצלמה, את לא מבינה? כל הזיכרון. תמשוך. ואיתי מנסה למשוך. למדת אותה. צ'יליאן עם עם של חרות. טוב. זה היה סגי דרך על איתי בשידור חי. סגרי את המצלמה כבר, נו. סגי עצבני, לא רוצה לסגור. הדס, אני אשמור את המצלמה. זוז! אתה דורך חזינה. אולי הגלגל יצא היום. תעזרי לקום. זה על הראש אגב. תודה רבה חבר. איתי, מה יש לך להגיד? רגע, מה יש לאיתי מה להגיד? יש לך להגיד על האירוע? רגע, אני מושכת אותו, שנייה. חזק! נו יא דובה! נו, מה יש לכם להגיד? שסגי יקבל שיתוף עליו. מגיע לי. הוא דרך עליי. סגרי את המצלמה. סגי עצבני, צריכים לתת לו כדורי הרגעה. איפה הכובע שלי? טוב, עד הפעם הבאה להתראות. תעשו שלום, ביי. נקווה שפעם הבאה לא יהיה פאנצ'ר. גלגל. איך עושים סטופ?